שלום לכם, התוכנית סטטוס חוק. והפעם על החוק לאיסור הונאה בכשרות, נבדוק מה קרה עם החוק הזה והאם יש צורך לשנותו. נדבר על מונופול הרבנות בנושא עם בועז ארד, ממייסדי התנועה הליברלית, ועם אבנר פורט, ראש תחום מדיניות ציבורית בארגון חותם. רועי כהן, נשיא להב, לשכת ארגוני העצמאים, יהיה כאן עוד מעט לדבר על חוקים שקידם לסיוע לעצמאים. ולסיום, נבדוק כיצד מיושם חוק השיפוצים ברעיון שערך יניר קוזין עם יוזם החוק, חבר הכנסת רועי פולקמן. סטטוס חוק, מתחילים. שלום לבועז ארד ולאבנר פורט. מיד נדבר על חוק איסור הונאה בכשרות ועל מונופול הרבנות, אבל תחילה בואו נראה הסבר קצר של דוקטור שוקי פרידמן מהמכון הישראלי לדמוקרטיה על הכשרות בישראל. גם אם אתם לא מאמינים באלוהים, מערך הכשרות משפיע לכם על החיים, ובעיקר על הכיס. למה? על פי משרד האוצר, תעשיית הכשרות מגלגלת 4 מיליארד שקלים בשנה. זו עלות אדירה שמגולגלת עלינו הצרכנים, בחישוב גס 500 ש"ח בשנה לכל אדם בישראל, ואלפי שקלים למשפחה. הכשרות גם מקשה על יבוא מוצרים שונים לארץ, וכך מייקרת אותם. אז למה בכלל צריך כשרות? ישראל היא מדינה יהודית. רוב היהודים בארץ רואים את עצמם דתיים או מסורתיים. לכן, הגיוני שלרוב המוצרים תהיה תעודת כשרות. כך עובד השוק. כשהרוב רוצה לקנות משהו, היצרן נהנה לדרישה. מעבר לזה, זו מדינה יהודית. היום, הרבנות הראשית היא מונופול. במקביל אליה, פועלים עשרות ארגוני כשרות פרטיים שנותנים כשרות מהודרת. לפעמים על מוצר אחד יש 2, 3 ואפילו יותר חותמות כשרות. כל חצר חסידית מחזיקה כשרות משלה. לכולנו זה כואב בכיס, לפעמים זה גם ממש שחיתות. אז איך מתקנים את המצב? יוצרים כשרות, אבל אחרת. ישרה, זולה ואמינה יותר. אופציה אחת היא להפוך את הרבנות לגוף שמפקח על גופי כשרות פרטיים. על המחיר, השירות והאיכות, מה שקוראים רגולטור. אופציה שנייה, קיצונית יותר, היא שהשוק יקבע את סטנדרט הכשרות. ביקוש והיצע. חרדים יקנו בסטנדרט אחד, מסורתיים בסטנדרט אחר, והשוק יקבע מה ומתי מתאים לכולם. כך זה עובד באמריקה, וזה עובד לא רע. אל תדאגו, יהיה ביקוש לכשרות ויהיה גם היצע. כדי לשפר את האיכות, להוזיל את המחיר ולעצור את השחיתות, חייבים שינוי. שלום לאבנר פורט. שלום. ושלום לבועז ארד. שלום. אבנר פורט, תחילה אליך. אתה מייצג ארגון שבעצם מבקש להחזיר את היהדות למרכז סדר היום הציבורי. אתה תומך מן הסתם בחוק הכשרות. בהחלט. מדוע? אני אסביר. בסרטון שראינו של דוקטור פרידמן יש כמה הטעיות. קודם כל המונח מונופול. המונח מונופול הוא לקוח מעולם עסקי בין גופים עסקיים שמתחרים אחד בשני, וזה נמצא כאשר אין תחרות. אבל יש פה מונופול, כי המונופול... בעצם אף אחד לא יכול להתחרות ברבנות. נכון. הרבנות היא לא גוף עסקי, היא לא מרוויחה כסף בנושא הכשרות, הרבנות הראשית כמובן. אף אחד לא חושב שמשרד הבריאות יש לו מונופול בתחום הפיקוח על ייצור תרופות. כי ברור שגוף של המדינה, הוא מפקח הדבר, הוא לא מתחרה במישהו אחר. הדבר הזה נצרך, וצריך להדגיש את ההבדל בין מה שהוא אמר שבארצות הברית זה עובד טוב. בחוץ לארץ יש למעלה מ-1,000 גופי כשרות. בסביבות 100 מהם זה גופי כשרות רציניים. כלומר, אדם שנכנס בחול למקום והוא רואה שם תעודת כשרות שהוא לא מכיר אותה, רוב הסיכויים שהוא אוכל דבר לא כשר. האם זה מה שאנחנו רוצים בארץ, שכאשר רוב האזרחי ישראל, כמו שהוא אמר, דוקטור פרידמן, מעוניינים בכשרות, שאנשים ייכנסו ויראו תעודה שהם לא יודעים אם תעודה טובה, היא פייק תעודה, פייק כשרות? אנחנו נחזור תקף לעניין המונופול. בועז ארד, ואני רוצה לשאול אותך, מה אתה אומר על הדברים ששמענו כאן? קודם כל זה מונופול, וזה מונופול מהסוג הגרוע ביותר, שנכפה בצורה של חוק ואיומים וסנקציות, ומונע בעצם אפשרות להתחרות, לייעל את השירות, לשפר את השירות, לתת אותו בצורה יותר אדיבה, עם יותר אפשרויות. ושוב, כמו בכל דבר שהוא, כשיהיה בציבור רצון לאכול צמחוני, אז יהיה מי שייתן את תו התקן הזה, ומי שיאמין בכך, ילך איתו. וכך, זו בדיוק הסיבה גם שהחצרות החסידיות, למשל, לא מסתפקות בכשרות של הרבנות, ולפיכך אנחנו מקבלים 2, 3, 4 כשרויות, מה שמייקר
פי כמה וכמה את המחיר של המוצר על מנת שיוכלו לצרוך אותו גם בחצר חסידית כזו או אחרת. וכיוון שכך, מה שצריך לעשות זה באמת זה להגדיר את הרגולציה שמקובלת ולתת לשוק ולציבור לבחור. וכפי שנאמר פה, הציבור בישראל רואה את עצמו מסורתי, מחפש את הכשרות, אז בבקשה, ארגון חותם יכול להמליץ על הכשרות שהוא מקבל. אז אבנר פורט, אני רוצה לחזור אליך בהמשך לדברים של בועז ארד. ישנם אנשים שומרי כשרות שלאו דווקא צריכים את הגושפנקה של הרבנות הראשית, ומוכנים להכשרים של רבנים אחרים כמו שיש בחול. אז מה הבעיה? מי שרוצה את ההכשר של הרבנות הראשית יקבל אותו, מי שרוצה הכשר אחר גם הוא יקבל אותו. מה הבעיה עם זה? הבעיה היא... מה הבעיה שלך עם זה? הבעיה שלנו עם זה היא שכאשר מדובר פה בתחום שהרבה מהאנשים שרוצים אותו לא מבינים בו, גם אני לא מבין בו, כי תחום הכשרות בגלל התקדמות הטכנולוגיה הוא מאוד מאוד מסובך, מאוד מאוד מורכב, נוגע להרבה הרבה סעיפים ותתי סעיפים, ולכן החשש הוא שאנשים שרוצים כשר הם יבואו ויוטעו, כי הם יראו תעודות כמו, בדיוק כמו בחול, שהם לא יודעים מי הם ומה הם, ואז... אז הם יבדקו, הם ישאלו הכשר של מי, כמו אבל שהיום מבינים, נכון, אבל יש הכשר יראו... שבדץ העדה החרדית, נכון. יש הכשרים אחרים, אז יבדקו של מי הכשר הזה, לא ההבדל צריך... בין המצב היום, הוא שכל גופי הכשרות הפרטיים שבאמת הם מתחרים בשוק חופשי, הם קיימים רק על גבי הבסיס של הרבנות. כלומר, אי אפשר לתת כשרות במקום שאין רבנות, כדי לקבוע את אותו סף שהוא מגדיר בפני כולם, זה כשר. מכאן ואילך, אתה רוצה להוסיף חומרות, רוצה, אני אין לי שום בעיה עם 3-4 חותמות, 3-4 חותמות זה עניין של ביקוש והיצע. מי שרוצה לקנות אותם הידורים, שיקנה וישלם. אבל הרבנות נותנת את הבסיס שעליו כל אחד יכול לדעת, זה כשר ולא מומצא. הרבנות כופה את הבסיס, צריך להבדיל. לא כופה, מי שלא רוצה כשרות לא לוקח. לא, מי שרוצה כשרות אחרת, אסור לו לוותר על הרבנות. אתה לא יכול לוותר על הרבנות אם אתה רוצה כשרות, למרות שיש כשרויות שמקפידים עליהם הקפדה יתרה. וכיוון שכך, מה שהרבנות פה עושה היא בעצם משתמשת בכוח פוליטי על מנת לכפות את עמדתה הרבנית, וכיוון שכך משחיתה את הדת. ודווקא כאדם דתי, אני מצפה מאנשים דתיים שיתקוממו נגד התופעה הזאת, ויקחו, ויקבלו את הדת מסמכויות דתיות ולא פוליטיות כוחניות. אבל פורט, הכשרות שמוכרת על ידי הרבנות הראשית בעצם מקשה על יבוא מוצרים כשרים וגם מייקרת את המחיר. לפי מה ששמענו כאן מדוקטור שוקי פרידמן, לחוק של איסור הונאה בכשרות, השלכות כלכליות כבדות של 4 מיליארד שקלים בשנה, כ-500 שקלים למשפחה. וכל זה בגלל עלויות הכשרות. יש פה מונופול, וגם צריך לפרק את המונופול הזה גם מההיבט הכלכלי, שהכבדת הכיס על הצרכן הישראלי. אז צריך להפריד בין שני דברים. בנוגע לשוק הכשרות בארץ, אני חושב שחלק גדול מהסכום הזה שעליו דיבר דוקטור פרידמן, שייך לתחום הכשרויות הפרטיות, שכמו שאמרתי, הוא ביקוש והיצעה. מי שלא רוצה לא רוכש אותו. ביחס ליבוא, נעשתה בשנתיים וחצי, 3 האחרונות, מהלך ארוך של הנושא של רפורמת הקורנפלקס, ומשום מה לא טרחו לשתף בו את הרבנות הראשית. היא לא הייתה שותפה ולא נשאלה איך אפשר לעשות את זה בצורה יעילה, כדי שלא תהיה אותה הטעיה. אני חשוב להדגיש, חוק הונאה בכשרות לא בא מהרבנות הראשית. חוק הונאה בכשרות הוא לא חוק דתי, הוא לא חוק שעוסק בכפייה דתית, הוא חוק צרכני שעוסק בהונאה. הוא חוק שבא מהמפלגות החרדיות והדתיות, מפלגות הדתיות, נכון, שמטרתו היה, הגיע הזמן, שמטרתו הייתה למנוע הונאה. הוא לא חוק דתי, הוא לא כופה על אף אחד לאכול כשר, הוא רק קובע שלא על מי שרוצה תעודת הכשר לקבל את ההכשר של הרבנות. נכון, וכמו שהחוק, כמו שהחוק בישראל קובע שאני לא יכול לייצר תרופה ולמכור אותה כתרופה בגלל שאני חושב שהיא מועילה, אלא צריך פיקוח של משרד הבריאות שהוא היחיד שיכול לקבוע שהדבר הזה כתרופה כדי לא להכשיל אנשים. אבל משרד הבריאות לא מונע יבוא של תרופות שקיבלו תקן בינלאומי בניגוד למה שנעשה בארץ, כמו מכון התקנים שממציא איזה תקן ישראלי, למרות שיש כבר תקן שהוא... והרבנות לא מונעת דברים שקיבלו כשרות מגופים מוכרים בחו"ל. אבל יש מונעת, היא דורשת בדיקה מחדש. לגוף מפקח ו... על ההכשרים האחרים, ולא גוף שצריך לתת את תעודת ההכשר, כי יש שם גם סוג של ניגוד אינטרסים בעצם. ניגוד אינטרסים אני חושב שאין, אבל זו שאלה טובה לגבי הנושא של רגולציה. הבעיה ברגולציה שתהיה על ידי הרבנות היא כפולה. דבר ראשון, ברגולציה הרבה פעמים הפיקוח הוא מגלה דברים בדיעבד. יש דברים שלא נורא גילית בדיעבד, תחזיר את הכסף וזה. מה יקרה אם אדם כבר אכל? באותם מקרים שאנשים כבר יקשלו ואז הרבנות... אבל מי שמחפש כשרות והוא נכנס למסעדה ויש לי חברים שומרי כשרות, בודקים של מי הכשר, אם נכון, הכשר לא מוצא חן ביניהם, הם לא נכנסים למסעדה. לא, אבל הרבה, זה מסתבר מקודם, הרבה אנשים לא מבינים, זה דבר אחד. דבר שני, מי שרוצה כשרות הוא מבין. דבר שני, בוא נחשוב מה יקרה. אז אם, בוא, 4 מיליארד שקל, אפשר לתת הסברה טובה למי שלא מבין. בוא נחשוב מה יקרה עם אותה רגולציה. תבוא הרבנות
והיא זאת, היא תקבע כללים בכשרות, והיא תיתן לאותם גופים. יבוא גוף אחד שלא נראה לו, אומר, אני מכיר איזה רב בקצה העולם שהוא פוסק אחרת וזה, הוא יעתור לבגץ. הבגץ כמובן יתערב, והוא יכריח את הרבנות, ויתערב בעניינים ההלכתיים, איך לתת, מתי לתת, ואז עוד פעם חוזרים לאותו מצב שלא נעה בכשרות. בוא זרד, מה, לסיום, מה ההצעות שלכם בעצם לפתרון הבעיה הזו, שהיא גם בעיה דתית, גם, וגם זה, בעצם בעיה זה כלכלית. זה צריך להיפטר ברמה של שוק חופשי, וולונטרי, של המוסדות הדתיים המוכרים על ידי האמונות השונות, שכל אחד יכשיר את יקבל את הכשרות לפי, תעשה לך רב, כמו שנאמר, ללכת לפי האסכולה שהוא מאמין בה, ולצורך העניין גם לא לחסום יבוא. אם יש כשרות אמריקאית שאנשים מכירים אותה, מארצות הברית, מעריכים אותה, אפשר לייבא ולהשתמש בה גם כן, אם היא עברה את הכשרות. אז לא צריך להמציא מחדש את הגלגל. מה אתה אומר על זה, אבנר פורט? אני אומר שהחוק הונאה בכשרות הוא חוק נפלא ואדיר. הוא חשוב מאוד ברמה הזאת של מניעת הונאה מצרכנים. יכול להיות שיש דברים בתחום אחר בכלל שצריכים לעשות שיפור בתחום הכשרות. אחרי 35 שנה, אתה לא חושב שהגיע הזמן לעשות חשיבה מחודשת של החוק הזה ולהתאים אותו למציאות העכשווית? יש הרבה חוקים שהם הרבה יותר מ-35 שנה, אנחנו לא משנים אותם כי הם טובים. אבל הנה, יש לו פה דוגמה בולטת של חוק בדיקה. לגבי הונאה בכשרות, אני חושב שהוא טוב מאוד ברמה הזאת של מניעת ההונאה. יש דברים אחרים בתחום הכשרות שצריך לשפר אותם כמובן, אבל זה לא נוגע לעצם החובה של מדינת ישראל כמדינה יהודית למנוע את אותה הונאה בכשרות מרוב אזרחי ישראל. לשתכם, בעצם אנחנו נמצאים בקואליציה שיש בה מפלגות החרדיות, יהדות התורה, ש"ס, מפלגה הדתית, הבית היהודי. יש סיכוי לשינוי המצב, בועז ארד? כן, יש סיכוי, כיוון שאנחנו רואים את כל הכשרויות הפרטיות שהתעוררו לאחרונה, ואנחנו רואים גם את תגובת הנגד הפוליטית בניסיון לדרוס אותם, אבל העובדה היא שהציבור דורש את זה, הוא דורש את זה בתחום החתונות, הוא דורש את זה בתחום הכשרויות, והציבור שדורש את הדרישה הזאת להיות חופשי בארצו, כמו כמאמר השיר המפורסם, ימשיך לדרוש, והכוח שלו יתגבר גם פוליטית, אני מקווה. אבנר פורט, אתה מעריך שיש סיכוי לבחון את החוק הזה מחדש ואולי לשנות משהו? בסוף כנס החורף של בשנה שעברה הוחלט שלא משנים שום דבר בענייני דת ומדינה עד סוף הקדנציה הנוכחית של הכנסת והממשלה, כך שלא נראה לי שיהיה, ואם יהיו שינויים, אולי בממשלה הבאה, זה יהיה בתחום היותר של האיכות המערכת הכשרות של הרבנות, שיש בהחלט מה לשפר, אבל לא חושב בתחום של איסור הונאה בכשרות. אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב אחרי החוק הזה. תודה רבה לאבנר פורט ולבועז ארד. מצטרף אלינו עורך דין רועי כהן, נשיא להב, לשכת ארגוני העצמאים. שלום לך. שלום, צביקה. אנחנו נדבר היום על מספר חוקים שהתקבלו לטובת העצמאים. רועי, הכנסת הזאת בעצם היא כנסת מאוד מאוד חברתית, והיא חוקקה הרבה חוקים, חלקם בעצם נוגעים לעצמאים. בואו נדבר על החוק הראשון, חוק פנסיה חובה לעצמאים. מה אומר החוק הזה? קודם כל, באמת, כמו שציינת, זו כנסת שבאה ושמה את הנושא של העסקים הקטנים והעצמאים על סדר היום הציבורי, ולכן הייתה אווירה של שינוי. אחד מהחוקים המשמעותיים ביותר היא שמדינת ישראל הבינה שגם לעצמאים מגיע להזדקן בכבוד. חבר הכנסת אלי כהן, היום הוא שר הכלכלה, ביחד עם משרד האוצר, הביאו לכך שיש חוק פנסיה חובה לעצמאים, שבעצם מחייב את העצמאי לחסוך לפנסיה, ואת הפירות של זה נראה בעוד 30 שנה, שבה עצמאים ייצאו לפנסיה ויהיה להם בצורה כזאת או אחרת איזשהו הכנסה לצד הקצבת זקנה. אבל עשינו את זה גם מהלך משולב, מהלך שבו הורדנו את דמי הביטוח הלאומי. במקום לשלם לביטוח הלאומי, אתה תיקח את אותו כסף ותקנה לעצמך ביטוח פנסיה, יחד עם אובדן כושר עבודה, וככה נלחמנו גם בתופעה הזאת שהרבה עצמאים לא היה להם ביטוח אובדן כושר עבודה. בנוסף, כמו הסחירים, אנחנו נאפשר לעצמאים למשוך את החלק של הפיצויים, כלומר 33%, פטור ממס בדיוק כמו הסחירים, כלומר זה יאפשר להם בזמן מצוקה כזאת או אחרת קצת פתרון כספי. ולכן יש פה אמירה מאוד מאוד גדולה, ואל תשכח, זה עלה 380 מיליון שקל בבסיס התקציב כל שנה למדינת ישראל, והמדינה הכניסה את היד לכיס, וצריך להגיד המון שפו גדול גם למשרד האוצר, לשר האוצר, לשר הכלכלה, ולכל מי שלקח חלק בחוק הזה. אבל צריך לומר שבניגוד לנדיבות כאן בחוק פנסיית חובה לעצמאים, חוק מוסר התשלומים עדיין בעצם לא מיושם במלואו. החוק הזה בעצם מגביל את הממשלה בתקופה שבה היא צריכה לשלם לספקים. נכון, זה חוק שבעצם היה אמור לשנות את כל בעצם מצב התשלומים במדינת ישראל, בטח ביחס שבין המדינה לבין הספקים. נקבע שוטף פלוס 30 או 45 יום מיום קבלת החשבונית, וברשויות המקומיות 45 יום. היו גם החרגות כאלה ואחרות לגבי עבודות קבלניות.
אבל מצאנו את עצמנו שהחוק הזה מחורר, קרוב ל-40% ממנו שמתעסק בתחום הבריאות בכלל לא נמצא בחוק, הם גם לא מנסים לנסות להיכנס לתוך החוק, עברו שנה וחצי. למה החריגו את מערכת הבריאות מהחוק? לא יודע, למה? כי יש להם כוח. והם באו ושמו וטו שהם לא ייתנו להעביר את החוק הזה. הם טוענים שעלות החוק הזה למערכת הבריאות היא 2.1 מיליארד שקל, וברגע ששומעים את זה חברי כנסת, כמו שאתה מבין, הם מקבלים פיק ברכיים. אני טוען שזה לא נכון. אני טוען שמחר בבוקר משרד הבריאות יכול להורות לבתי החולים לשלם עד 100,000 שקלים לעסקים קטנים בשוטף פלוס 30, ולא יקרה שום דבר, לא גירעון של 2.1, זה הפחדות כאלה ואחרות. אבל אתה רואה איך הם מצפצפים על הכנסת. הם אמרו שתוך 3 חודשים הם יביאו מתווה, איך הם כן מצטרפים. עבר שנה וחצי, כלום לא קרה. ובעצם בגלל שכלום לא קרה לגבי מערכת הבריאות, ספקים שעובדים עם מערכת הבריאות בעצם קורסים, מה זה? קורסים ונאלצים. יותר מזה, יוצאים מכרזים עם שוטף פלוס 90 ושוטף פלוס 150 ושוטף פלוס 180, מכרזים של מדינת ישראל. זה לא הגיוני. אם אתם רציתם לתקן פה את המוסר תשלומים, איך עדיין אתם מאפשרים למשרד ממשלתי או לגופים סמך של משרד ממשלתי להמשיך בכזה מוסר תשלומים? עכשיו, תראה, היה פה שינוי דרמטי. אני חושב שרואים אותו לאט לאט, הוא נותן את הפירות שלו. בטח בעסקים הקטנים ובאלה שהיו נותני שירותים. אתה רואה שיש באמת ירידה בימי האשראי, וזה עוזר מאוד. זה מוריד את העלויות האשראי שלהם מול הבנקים, זה מאפשר להם תזרים מזומנים יותר טוב, וכל המשק נהנה מזה. אבל מדוע החריגו, ואל תשכח, אתה לא אמרת על עוד, החריגו גם את מערכת הביטחון, החריגו חברות ממשלתיות כאלה ואחרות. אבל למה? הכסף הזה נמצא, בסופו של דבר, מה אנחנו חושבים שאותו עסק קטן, הוא יכול לממן את המדינה, הוא הפך להיות הבנק של המדינה? איפה אנחנו נמצאים? רואי כהן, הכנסת הזאת, הכנסת ה-20, אף אחד לא יודע עד מתי תכונן, והערכות הן במערכת הפוליטית שהכנסת הזאת תסיים את ימיה ככל הנראה מוקדם מנובמבר 2019. האם אתה חושב שיש סיכוי לשנות את, או לשפר את חוק מוסר התשלומים ולכפות גם על מערכת הבריאות וגם על מערכת הביטחון? לקצר את זמן הפעול. קודם כל, אני אופטימי תמיד, וראית, גם לפני 3 שנים, אף אחד לא האמין שיהיה חוק פנסיה חובה לעצמאים, דמי לידה לעצמאיות, הנושא של מוסר תשלומים, והנושא של תגמולים מוגדלים לחיילי מילואים. אתה צריך להאמין. היום הייתי בכנסת, בוועדת הכלכלה, שוחחתי עם יושב ראש הוועדה איתן כבל, אומר לי, רואי, הצעה שלך היא הצעה מבריקה. אמרתי לו, אתה יודע מה? בוא לא נרוויח את כל הקופה. בוא תקבע מחיר, אני מציע 100,000 שקל, שעד 100,000 שקל לא בעצם לא ילינו את אותו תשלום עבור אותם הספקים. בוא נתחיל מזה, לאט לאט נעלה מ-100 ל-250 ל-500, וזה בסופו של דבר, אבל בוא נתחיל עם העסקים הקטנים, שבעצם מערכת הבריאות תדע לשלם להם בזמן שוטף פלוס 30. אני חושב שהוא קיבל את ההצעה, הוא אמר שהוא ייזום דיון, שם לא יהיה את העלויות האלה של 2.1 מיליארד שקל. אנחנו נתחיל, נכניס רגל בדלת. מה עם חוק התגמולים המוגדלים למשרתי המילואים העצמאים? אתה הזכרת את החוק הזה. זה היה לי זכות גדולה באמת לטפל בעיוות שהיה קיים קרוב ל-25 שנה. האלוף במילואים יודק סגב אמר לי שעוד לפני 25 שנה, שהוא היה ראש אכ"א, דיברו על זה שלא יכול להיות שהעצמאי מקבל את התגמול שלו בהתאם להכנסות, בהפחתת ההוצאות. ולעומת זאת, ההוצאות ממשיכות לזה, הוא ממשיך לשלם ארנונה, הוא ממשיך לשלם שכירות, הוא ממשיך לשלם מים, חשמל, שילוט, כל הדברים האלה, ובעצם זה בא לו מהנטו בניכוי ההוצאות. לראשונה מדינת ישראל החליטה להכניס את היד לכיס, לשלם תוספת של 25% רטרואקטיבית מ-2016, מינואר 2016. גם התוספת הזאת לא תמוסה ב-25% כמו שרצו, אלא תמוסה בהתאם למדרגות המס של אותו חייל מילואים או חיילת מילואים. מדובר בבשורה גדולה. אני קיבלתי אין ספור תודות, ובאמת הדף שלנו, הפייסבוק, קרס ביום שהחוק, התיקון הזה עבר, כי זה סוף כל סוף, אנחנו מחזירים לאותם מילואימניקים שברגעים אלה שומרים עלינו, אנחנו מחזירים להם את מה שמגיע להם, וזה שהמדינה תבין שיש להם עלויות בזה שהם באים להתגייס למען ביטחון המדינה. בשבוע הבא תועלה לוועדת השרים לענייני חקיקה הצעת חוק שווי שימוש ברכב, הצעת חוק של חבר הכנסת עודד פורר, וכבר התקיימו על כך כמה דיונים בוועדת הכספים של הכנסת.
מה אתם מציעים בעצם בעניין של שווי השימוש? זה עוד עיוות שזועק לשמיים, ושוב פעם, איך מנסים באמת לטשטש את העיוות הזה? בלהפריח בלונים של כמה זה יעלה למדינה, כל מספר זוכה, מיליארד, שני מיליארד. בעצם מה אנחנו דורשים? רכב שהוא רכב לייצור הכנסה, רכב עבודה, אותו קבלן מזוג אוויר, שכל הרכב שלו בלוני גז, ואין שום סיכוי בעולם שהוא ישתמש בו לפרטי, שהרכב הזה יוכר לו לצרכי עבודה. כלומר, הוא לא ישלם מס, לא שווי שימוש על זה, ולא יוכר לו ההוצאה 100%, לעומת מה שהיום, רק 45%. אנחנו מוכנים ללכת מול רשות המיסים לתהליך שבאמת ידעו להגיד איזה מקצועות הם רוצים. הם רוצים מקצועות שבעצם הם צווארון הכחול, שבצורה כזאת אחרת הרכב הוא הופך להיות המקור ההכנסה שלהם. כל פתרון שלו אנחנו מוכנים, אבל מה הם באים ואומרים? לא, אנחנו רוצים לעשות פלט 45%, אנחנו לא ניגע בשווי שימוש, עשינו רפורמה לפני 10 שנים, זה יעלה הרבה כסף. אדוני, הדבר הזה מבעבע מלמטה. אנשים משלמים מס לא אמת, והם דורשים לשלם מס אמת במדינת ישראל. זה הזכות של האזרחים. השאלה, רועי כהן, אם אפשר בעצם להפריד בין הנסיעה הפרטית של האינסטלטור לבין הנסיעה בצורכי עבודה? אני חושב שאפשר, יש טכנולוגיה שעושה את זה, יש טכנולוגיה שיודעת להגיד, וגם, ואז באו אמרו לי, מה, אנחנו נבדוק כל עצמאי, האם הוא באמת דיווח שהוא נסע נסיעה פרטית או לא, ואז הבאתי להם באמת את הטיעון המנצח, אמרתי, ברגעים אלה, צביקה, תדע, יש 100,000 קופות רושמות במדינת ישראל. האם שמת ליד כל קופה נציג של מס הכנסה שיראה אם אתה מתקתק את הדבר? לא. אתה מאמין, אתה צריך להאמין לאזרחים שלך. אתה צריך להאמין לאנשים שלך. זה, אתה לא יכול לקחת אותם חשודים עוד לפני שהוא לא ידווח והוא יישא עם הילדה שלו לסיבוב. די, מספיק. אנחנו לא מרמים את המדינה, אנחנו מרימים את המדינה. לסיום, עם נימה קצת אופטימית, חוק תחשיב דמי לידה לעצמאיות, בשורה ליולדות עצמאיות. כן, נכון, במהלך ה3 שנים האלה זה אחד מהחוקים המשמעותיים ביותר שתיקנו, מצב בו עצמאית הייתה בעצם 50% מהעצמאיות המחזירות כסף למדינה. למה? כי ברור שב3 חודשים האחרונים רמת הפריון שלהם והתוצר שלהם וההכנסה שלהם יורדת כתוצאה מתנאים פיזיים, ולכן היו צריכות להחזיר את התשלום למדינה. תיקנו את זה, זה או לפי 3 חודשים האחרונים או לפי שנה קודמת, ובעצם הגבוה מביניהם. זה בשורה גדולה מאוד לעצמאיות. אנחנו נמשיך עוד גם עם דמי פגיעה, אנחנו נוביל גם את הנושא של דמי אבטלה לעצמאים, אנחנו נטפל בגמלת אבל. יש לנו עוד הרבה עבודה, ואני מקווה מאוד שנשיג את התוצאות. רועי כהן, תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת רועי פולקמן, שלום לך. שלום, יניר. אז אנחנו מדברים על הצעת חוק שאתה מקדם, עברה בקריאה ראשונה. הצעת חוק בעצם שהקבלנים ייקחו אחריות על השיפוצים שהם עושים. תסביר קצת. כן, האמת שזה התחיל מאיזו שיחה על אמא שלי ועל בכלל קשישים שבאים לקבל שיפוץ או שמזמינים עבודת שיפוץ. ושמע, יש שם איזה פאניקה, זה קצת כמו להגיע למוסך כשאין לך מושג. שאתה לא יודע אם עובדים עליך, שאתה לא יודע מה באמת מחליפים, מה לא מחליפים. וכשהולך השיפוצניק, אתה באי ודאות מוחלטת. ובאנו ואמרנו, גם כששיפוצניק, שנכון שיש המון חפרים בשוק, בא, עושה לך עבודה, יש כאן איזו מגבלת סכום, מעל סכום מסוים, אתה יודע שהשיפוצניק חייב לתת לך אחריות. כמובן, כל עוד מדובר בשיפוצניק שנותן קבלה וחשבונית, והוא לא שיפוצניק מהשטחים, שאין לו שום דבר, ואתה הכל בשחור. אבל הכוונה היא גם לעודד יותר עבודה מול שיפוצניקים מוכרים שעובדים כמו שצריך, וגם להגן על הלקוחות, בעיקר כאלה שעושים להם אחר שיפוץ במקלחת, ולא מגלים נזילות אחרי חצי שנה, ואין להם עם מי לדבר. אבל תן לי זה רגע, תן לי סימנים בזה. בעצם אתה אומר מעל סכום מסוים, על מה אנחנו מדברים? מהו שיפוץ שמגיע לו אחריות? כמה זמן האחריות? אז מכיוון שאתה עושה כאן תוכנית על חוקים בעבודה, בנוסח שהגיע לראשונה הסכום היה 40,000 שקל. כשאנחנו באנו ואמרנו זה צריך עוד לרדת, ויש לנו ויכוח, אנחנו עובדים על זה עם משרד המשפטים ומשרד השיכון, ששותפים להצעת החוק הזאת, וכמובן התאחדות הקבלנים, איגוד השיפוצניקים. יש פה ויכוח על הסכום, כי מצד שני לא על כל סכום קטן ועל כל עבודה רצינו להיכנס לפינה הזאת. הם רצו שזה יהיה יותר גבוה, אנחנו רוצים את זה יותר נמוך, אני מניח שניפגש איפשהו באמצע. כי בסופו של דבר, רוב האנשים שעושים שיפוצים, אתה יודע, 40,000 שקל זה כבר שיפוץ גדול, שיפוץ רציני. נכון, אז הסכום ירד, אני אומר, זה חלק מה... כמה הוא ירד? כשרואים על מה שנקרא חוקים בעבודה, אז תמיד נשארים סעיפים שעליהם רבים, ויש עוד כמה סעיפים שגם... אז אני מניח שזה יכול לרדת ל-30, סדר גודל. המטרה היא שבסוף זה גם לא על כל שטות, אם מחר בא מישהו ועושה לך עבודה ב-1,000 שקל, לא מתחילים להיכנס עכשיו על חוזה ואחריויות וכאלה.
ומצד שני, אם אתה עושה, מחליף מקלחת, מתקן מרפסת, עושה, משפץ חדר, עושה עבודה יותר רצינית, החוק הזה מגן עליך קצת בדומה לחוק מחיר דירות, בא בן אדם, קבל אחריות, האחריות המינימלית לשנה או יותר אם היא הוגדרה בחוזה. ומי המתנגדים של החוק הזה? יש בכלל מתנגדים לחוק הזה כרגע? ככה. אז קודם כל, תמיד יהיה לך היום בשיח הכלכלי הישראלי ליברטנים, שכל דבר שמבחינתם הוא הסדרה של שוק הם נגד. זה אוטומט, זה כזה מין התניה פבלובית. אנחנו נגד. למה? כי זה הסדרה. לא משנה כמה אתה מוכיח להם שככל שיש הסדרה, הפריון של השוק עולה יותר שיפוצניקים. תן אולי דוגמה למה זה מוכיח את זה. בא אליי פעם מישהו לעשות עבודה על איתום מרפסת. עבודה לא קטנה. הוא אמר לי, תשמע, אני גר ליד יישוב חרדי, ביתר אלית, וזהו, הוא היה בחור חרדי. אמר לי, תקשיב, אני בכל מקום שאני בא לעבוד, בגלל שהכל חפרים, לאנשים כמוני שלמדו ועושים עבודה רצינית ועובדים עם חומרים כמו שצריך, אין מקום. כי אנחנו לא יכולים לעבוד. לכן ככל שאתה מסדיר שוק ובן אדם יודע, הוא יכול לעבוד עם חפר, אנחנו הרי לא נפעיל פקחים עכשיו שיסתובבו ברחובות ויגלו מחפר. אבל ברגע שאתה מעלה את הרמה של התפקוד של מי שעובד כמו שצריך, השוק מכניס אנשים יותר רציניים לעבוד. פתאום בן אדם אומר, אתה יודע מה, אני אשלם אולי 15% יותר, אבל אני אהיה לי ראש שקט, אני יודע שאם קורה משהו, יש לי כתובת, אני יודע שיש לי איגוד שיפוצים, אני יודע שיש איזושהי תעודת אחרי. ולכן, בכל שוק שעושים הסדרה הגיונית, אתה מעלה את הרמה של השוק, אתה מעלה את רמת המוצרים. וזה הכוונה. אבל אתה יודע, דיברת על העניין של האכיפה, שלא יהיו פקחים, אבל בסופו של דבר זה העקב אכילס אולי של החוק הזה. כי על פניו יש כאן איגוד של קבלנים וכן הלאה, ואנחנו יודעים מה זה קריצה, של, במיוחד באזור הזה של קבלנים. בוא אני אעשה לך עבודה, נעשה בשחור, נעשה בלי קבלה, ואז גם עניין האחריות יותר ויותר יתמסמס. אם אין אכיפה כאן בסופו של דבר, מי באמת ישמור שהחוק הזה יתקיים בפועל? שאלה מצוינת, אבל זה בדיוק ההבדל בין רגולציה או הסדרה לבין בירוקרטיה. לא, המדינה לא מתחילה לשים כל מיני גופים שיתחילו לפקח. לזה קוראים אכיפה אזרחית. כאן יש תהליך צרכני, שבו מצד אחד אתה נוטה כלי לצרכן, אתה אומר לו, תקשיב, קבלן, בטח אם הוא קבלן רשום באיגוד או במשרד, או במשרד השיכון שיש יותר רישום עכשיו, אז הוא נותן אחריות ואתה מקבל שירות טוב יותר ומקצועי יותר וכו'. ויש לך, אחד, איגוד מקצועי שיודע לעשות אכיפה עצמית, שזה הדבר הכי טוב, מה שנקרא רגולציה עצמית, ושתיים, אכיפה אזרחית. אתה כצרכן תהיה מודע לזכויותיך ויהיה קמפיין על הדבר הזה, ואנשים ידעו שהם רואים את זה בחוזה והם צריכים להזמין. ואם אתה מביא עבודה ב-30,000 שקל, תבקש לראות בתעודה שהוא כותב לך כמה זמן אחריות, יש לו מינימום, אתה יכול להגדיר איתו דברים אחרים. זה חלק מהסדרה של שוק. לא הכל, זה פקידי מדינה שדופקים הדלתות ומחפשים. ככה שוק יעיל עובד. כלומר, בעצם זה, האזרחים יצטרכו להפעיל את החוק הזה, או יותר נכון לאכוף אותו, או לראות שהוא נאכף. כמו ברוב החוקים הצרכניים, אם יש לך עוולה צרכנית, יש לך למי להתלונן. במקרה הזה, אתה או פונה בתלונה למשרד השיכון, שיש לו רשם קבלנים, ויכול לייצר סנקציה משמעתית, או לאיגוד השיפוצניקים, או במקרה הצורך, לבית משפט. רק מה ההבדל מקודם? קודם, אם היית פונה לבית משפט, היית צריך להוכיח שאת נזק נגרם באשמת עבודת השיפוצניק. החוק נותן לך כוח אחר. הוא אומר, כל עוד זה בתקופת האחריות, אתה לא צריך להוכיח כלום. הקבלן, אם הוא לא רוצה לתקן, צריך להוכיח שהנזק נגרם בגללך. שינינו את העוצמה של הלקוח. זה חוק צרכני קלאסי. ועכשיו אנחנו נמצאים בתקופה, לא צריך להגיד לך, תקופת בחירות, לפני בחירות, אולי כבר ממש במערכת בחירות עצמה. מה הסיכוי של החוק הזה לעבור בכנס הנוכחי, במושב הנוכחי? נקבע דיון בשבועיים הקרובים. גם אני, כמו ח"כים אחרים שיש להם הרבה פעילות פה בכנסת, בנינו לוז מאוד אגרסיבי של קודם כל לסיים. יש לי כמה חוקים, יש לי חוק גרייס למשכנתאות, שמחכים לקריאה שנייה ושלישית. אני קודם כל מה שנקרא מנקה שולחן, יש לי חוק עידוד השקעות הון, חוק מאוד חשוב מבחינתי, מחכה לקריאה שנייה ושלישית. גם אני עובד בראש של לנקות שולחן, חוקים שלי שמחכים לשנייה שלישית. אז תגיד לי, יש סיכוי שזה עובר? סיכוי גבוה מאוד, נקבע כבר דיון. הגענו להסכמות עם כל הגורמים, זה אמור להיות דיון של שעה והצבעה במליאה, אז אלא אם יקרה משהו בשבועיים הקרובים, החוק הזה ייכנס לספר החוקים. חבר הכנסת רועי פולקמן, תודה רבה לך. תודה רבה. עד כאן סטטוס חוק להפעם, להתראות לכם.